קצרים, אבל הנה הוא מוכיח, כמו מרק מרקז, שלא משנה על איזה אופנוע אתה רוכב, אם אתה רוכב טוב, אז אתה רוכב טוב. 9 בינואר, התחרות הבאה, 9 בינואר, תרשמו, זאת התחרות הבאה, וגם קריסמס, לפני התחרות הבאה, יש לך עוד הרבה עבודה לצביקה כהן, אז התחרות הבאה, ב9 בינואר, תגיעו, ואם אתם יודעים על רוכבים אחרים שחיכו קצת על הגדר, תגידו להם שיגיעו גם, וציפורי, אולי תהיה גם קטגוריית נשים, יש נשים שרוכבות על אדוונצ'ר, מי יודע? אז תודה רבה לכל מי שהיה כאן ומתוקים, תודה ל-Riders for Riders, תודה לכל המתנדבים, המרשלים, העוזרים, המלווים, מודדי הזמנים וכל מי שעשה כאן, תודה רבה. נחזור הביתה בריאים ושלמים, חן, עופר שוורץ, נועם חצור, הפרקים הטכניים שלנו. שלום חברים, Riders for Riders, מפיקים עבור ההתאחדות הישראלית לספורט מוטורי, את ליגת האדוונצ'ר, מרוץ מספר 1, נובמבר. ממית ויורדים לנחל. תגיעו, ואם אתם יודעים על רוכבים אחרים שחיכו קצת על הגדר, אנחנו תמיד אומרים, היה לכם היום מרוץ לא טובה ברמה של כולם, ואפילו טיפה להיות בכם על ההשתתפות, על ההתמדה, על הנחישות, על הלחימה, ועל זה שבסוף